הרב סייעתא דשמיא, פסוק מעניין מאוד בפרשה, פרשה מאוד מאוד מרתקת, עלומה, לא מרבים לדבר עליה, יש בה גם הרבה הרבה נסתרות, נראה מה נצליח להוציא מאותה פרשייה. והיא רעה בארץ, יש רעה בארץ ישראל, אמרנו בניסיון השני שלו, שמגיע לארץ וכבר מה יש? רעב. וירד אברהם מצרימה לגור שם, כי כבד הרעב בארץ. תגידו, הקדוש ברוך הוא אמר לו לרדת? לא. לא? אז מה אתה יורד? חפש אוכל. חפש אוכל. אומר הרמב"ן, ודע כי אברהם אבינו חטא חטא גדול בשגגה, שהביא את אשתו הצדקת במכשול עוון, מפני פחדו פן יהרגו. והיה לו לבטוח בהשם יתברך שיציל אותו ואת אשתו ואת כל אשר לו. כי יש כוח באלוקים לעזור. גם יציאתו מן הארץ שנצטווה עליה מפני הרעב, אבון אשר חטא. מה אתה דואג? יש רעב? קדוש ברוך הוא מחר לבוא לארץ. מה חסר לו דרכים לפרנס אותך? ועל המעשה הזה נגזר על זרעו גלות בארץ מצרים. ויד פרעה. במקום המשפט שם מהרשע והחל. ככה אומר הרמב"ן. האמת, כל שנה קראתי את הרמב"ן הזה, ואמרתי, מאיפה הרמב"ן הוציא את זה? אבל ידוע, כלל שאם הרמב"ן אומר, הרמב"ן היה מקובל גדול. רבי משה בן נחמן. היה בתקופתו של הרמב"ם, רבי משה בן מימון, הם היו באותה תקופה, עוד יותר אותה תקופה מקבילה. והיה מקובל גדול, ויש הרבה הרבה נסתרות בתוך דברי הרמב"ן, רק שהרמב"ן לא מגלה כל כך נסתרות. את הנסתרות, מה שנקרא, להשם אלוקנו, והנגלות לנו ולבננו עד עולם. אבל מי שיודע, הרמב"ן היה מקובל גדול. היום בסייעתא דשמיא, מצאתי שבזוהר הקדוש כתוב את החידוש של הרמב"ן. בזוהר הקדוש. זאת אומרת, אם הרמב"ן אומר דע, תדע לך שיש פה סוד, והוא כתוב כנראה בספרי המקובלים, בזוהר או בדברי רבנו הארי. הם היו באותה תקופה? מי זה? לא, רבי שמעון בר יוחאי מהתנאים. רבי שמעון בר יוחאי מהתנאים. הרמב"ן תקופה מתי אחרי? ובזוהר אמר רבי יהודה תחזה, בוא תראה. כיוון שירד אברהם אבינו למצרים בלא רשות, השתעבדו בניו 400 שנה. שמעתם? דאקטיב, הרי כתוב, וירד אברהם, אומר השחר לתורה, מביא על פי הזוהר הקדוש, הרי כתוב וירד אברהם, ולא כתוב רד אברהם. לא כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לו רד מצרים. כיוון שכתוב הילד אברהם מלמד שעשה את זה על דעתו. ולזה היה הגלות במצרים. לכן היה הגלות במצרים. שאלה שנשאלת, שואל הרב השחר לתורה, הוא היה אחד מתלמידי רבנו הארי הקדוש. הוא שואל שאלה שבאמת צריכה לעניין כל אחד ואחד מאיתנו. אמרתי לכם, הפרשייה הזאת מאוד עלומה. מאוד לא ברורה. הוא שואל, תגיד, למה אברהם אבינו צריך להביא את אשתו לכזה ניסיון? אמרינה אחותי יד, למה אני תאב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך? מה כל הסיפור הזה? בשביל מה כל זה? וגם שרה אמנו, איך היא הסכימה לבוא לידי כך, שיהיה לו את הדבר הזה? אלא, אומר הרב השחר לתורה, תראו חידוש יפה. אומר, אמר אברהם אבינו, הרי מה המטרה שלנו בעולם? הוא אומר כל הזמן לשרה, תראו איך בעל מחזק כל הזמן את אשתו, ואומר לה, גברת, יש לנו שליחות בעולם. אנחנו באנו במטרה אחת, להקדש את שמו יתברך בעולם. זה מה שכתוב, ואת הנפש, אשר עשו בחרן מי אלה? אלו הגרים. כתוב ששרה אמנו הייתה מגיירת את הנשים, ואברהם אבינו מגייר את האנשים. סמינר ערכים. סמינר ערכים הראשונים שפתחו את הסמינר, אברהם ושרה אשתו, אברהם הולך על הגזרה של הגברים, שרה הולכת על הגזרה של הנשים, מחלק את נטפחות, כיסויי ראש, אברהם אבינו מחלק ציציות, שהחיינו, עניינים, סמינר. מקרב אותם ליהדות, אכילה, שתייה, לינה, אש על אברהם, הכל טוב. ואת הנפש אשר עשו בחרן. אומר אברהם אבינו לשרה, תדע לך, אנחנו צריכים לקדש את שמו יתברך. אני רואה שמהמעשה הזה שיהיה במצרים, אני רואה את זה בנבואה, הולך לצאת קידוש שם שמיים גדול. לכן, אנחנו יורדים למצרים, וירדנו למצרים. סימן שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו למצרים. עכשיו אנחנו הולכים להוציא קידוש שם שמיים גדול. למה? אומר הרב השחר לתורה, בארץ מצרים היה ארץ של כישופים. הוא אומר, שם יגידו שגם אם הצלחנו לצאת ממצרים, הכל היה בכישוף. אנחנו צריכים במקום הזה שכולם שם מדברים כל הזמן על כישופים,
משם אנחנו צריכים להוציא את האור הגדול. משם אנחנו צריכים להוציא את האור לקדש את שמו יתברך בעולם. מה תעשי? הוא אומר, איננה ידעתי. מה זה איננה ידעתי? מה זה המשפט הזה? איך אתה יודע? ידיעה זה נבואה. ידיעה זה חיבור, דעת זה חיבור. והאדם ידע את חווה אשתו זה חיבור. דע, אמר לנו מקודם הרמב"ן, דע, אמרנו שזה סוד. איננה ידעתי, אומר אברהם אבינו, במראה הנבואה אני רואה. מה אני רואה במראה הנבואה? כי אישה יפת מראה. שואלים הפרשים, מה, לא יודע שאישה יפת מראה? אתה צריך בשביל זה נבואה? אז הפרשים מתחבטים, יש כאלה הורים עד עכשיו לא הכיר בה, מתוך הצניעות שבה, הכל טוב ויפה. אבל חזל הורים במסכת קידושין, נסו לאדם לקדש את האישה עד שירנה. אז מה, אתה רוצה להגיד שלא ראה אותה? יש כאלה אומרים את היופי הפנימי שלה לא ראה, ראה רק את היופי החיצוני, יש בזה הרבה תירוצים. אבל תראו מה אומר הרב השחר לתורה, איזה דבר מתוק מדבש. אומר, איננה ידעתי כי אישה יפת מראה עד שעל ידי היופי שלך יתפרסם אלא אותו יתברך בעולם. על ידי היופי שלך, שרה אשתי היקרה, אנחנו הולכים לפרסם את ה... אלא אותו יתברך. אמרינה אחותי את, למה אני תבלי בעבורך? שואלים המפרשים, תגיד מה, מחפש כסף וזהב? מה אברהם אבינו רוצה? למה אני תבלי בעבורך? לא אמר, איך יהיה בעבורך? אלא אברהם אבינו מבקש, וחייתה נפשי, טובת הנפש שהיא מבקש. ואם יתאמת שהכל כישוף, אז הפסדנו את הכל. אנחנו סמינר. אם אנחנו באים בסמינר, אנחנו צריכים גם במצרים, ארץ של כישופים, גם משם להוציא כיפה שם שמיים. מה עושים? הוא אומר, תדעי לך, אמרי לה אחותי את, למה ניתב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך. שם כתוב, המדרש אומר, שהם הגיעו למצרים, הוא שם אותה בתיבה, פתחו את התיבה, ויהללו אותה אל פרעה, ותוקח האישה בפרעה, התפרסם יופיה לכל, היה לה יופי מדהים. ואמרו כולם, אינה כדאית אלא למלך. מה, כזה יופי? נמי רק למלך. הקדוש ברוך הוא עשה איתה חסד. למה? אם היא הייתה כזאת, אם היא לא הייתה כזאת יפה יפה, אתם יודעים, יש יפה ויש יפה. אבל חז"ל אומרים שהייתה הכי יפה הייתה זכבה. למה? כי היא צירה של הקדוש ברוך הוא. אחרי עמי זאת, שרה אמנו הייתה הכי יפה מכל הנשים אחרי חווה אמנו. אז היופי מדהים. אי אפשר לתאר אפילו את, את היופי הזה. עכשיו אם הייתה יפה מה שנקרא, לא כזאת יפה, אז מה היו עושים? חס שלום, מתעללים בה. המצרי הזה רוצה אותה, המצרי הזה רוצה אותה, המצרי הזה רוצה אותה. אבל בגלל שהיה לה יופי מיוחד, רק ראו, אמרו, מה, בוא נעמי, מי יכול לגעת בה בכלל? זאת היא למלך, מלכת היופי למלך. ישירות. לכן מיד מתוקח האישה בית פרעה, מיד לוקחים אותה ומעללים אותה אל פרעה. ואז כתוב שם ש... כתוב שם שהגיע לפרעה, ופרעה, תשמעו מה הוא עושה. פרעה אומר, האישה כזאת יפה, קודם כל, לפני שבכלל אני רוצה לגשת אליה, דבר ראשון אומר לציירים, את התמונה שלה תציירו לי על המיטה. למה? כדי שהילדים שיצאו, יצאו ביופי הזה. ידוע שהשבאים, כמו מסרת קיטין אומרת, שהיו לוקחים את היהודים, קושרים אותם בקרי המיטה, כדי שמעיין של הזיווג שלהם, יצא ילדים יפים כמו היהודים. באמת הוא שאצלם זה ילדים מכוערים, היהודים יפים, שבאים היו קושרים את היהודים למיטות, ככה כמו מסר גיטין אומר. אומר, יופי של יהודי. עכשיו אומר הפרעה, אני רוצה שתציירו אותה, את הדמות שלה, את הדמות דיוקנית שלה, ככה גם הזוהר אומר, שימו אותה למה אני רוצה שהיא תהיה. ולא נחתעתה עד שעשו את הדיוקן של שרה, ושמו את זה ככה על המיטה שלו, ככה שיהיה, כמו שיש לי כוכבים, אז הוא רוצה את התמונה של שרה. ויהללו אותה, אומר, אמר פרעה, כתוב שם שפרעה רוצה לקחת אותה, ומה קורה? הקדוש ברוך הוא מביא נגעים גדולים על פרעה ועל ביתו. אז שואל הרב, למה צריך להביא על אנשי ביתו? תביא רק על פרעה. מה התשובה? אם היה מביא רק על פרעה, מה היו אומרים? כנראה שפרעה עשה לה משהו בסופו של דבר. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד שהוא לא נגע בה, הוא לא הצליח לגעת בה לרעה, כי היה נגעים גדולים. אז מה הראיה שהוא לא נגע בה? הראיה היא שהרי אנשי ביתו גם עקבו אליה, ובכל זאת קיבלו מכות, אז גם פרעה, אבל מי שלא נגע בה, קיבל מכות. ואז התפרסם שפרעה לא נגע בה. גם ידעו שפרעה לא נגע בה. אומרים חז"ל, מה יצא באותו מעשה? איזה קידושים שמיים יצא? היה קידושים שמיים, קודם כל ראו מי זה שרה.
המלאך אומר, אומרת למלאך תקל, והמלאך מכניס. אומרת למלאך תקל, והמלאך מכניס. עכשיו כתוב שם שהוא משלח אותו, אומרים חז"ל, לא די ששלחו, אלא גם שטר כתובה נתן לה. מי יודע איזה מתנה נתן פרעה לזה? חידה. איזה מתנה נתן פרעה לשרה? הוא נתן לה מתנה. איזה מתנה? לא כולם ביחד. ארץ גושן. ארץ גושן שניתנה לעם ישראל, ניתנה בכתובה על ידי שטר שמתנה שנתן פרעה. והיא הייתה במושב בני המלכים. ארץ גושן זה הייתה ארץ שרק בני המלכים היו הולכים לשם. לכן שבני ישראל מגיעים, מה אומר פרעה? שים אותה בארץ גושן. למה? הבטחה צריכים לקיים. ולזה אמר יוסף לאביו, תביא שטר מתנה, את השטר מתנה למה? וישבת בארץ גושן. יוסף מה אומר לאבא שלו? מה אומר לאבא שלו? אומר לו, תביא את השטר מתנה, ארץ גושן. ולא די, אלא שנתן לו ביתו שפחה. פרעה אומר לו, אתה יודע מה? אם אתם, יש לי כזה עסק עם אנשים שהעסק שלהם זה עם מלאכים ועניינים כאלה, אני רוצה שהבת שלי תהיה אצלך בבית. מי זאת הבת שלו? נו? מי זאת? בתיה? הגר. הוא אומר, ולא די, נתן לו ביתו שפחה כדי שתהיה מתו מוטלת על הבריות. מה הראיה? אומר, כתוב בתורה, וישלחו אותו ואת אשתו ואת כל השלום. מה, לא מיותר לכם פה? וישלחו אותו ואת אשתו ואת כל השלום. מלך לכל מקום שנאמר את, בא לרבות. מה זה בא לרבות? גם הגר ביתו של פרעה נתן אותה שתגדל איפה? אצל אברהם אבינו. וגם נתן בליבו הקדוש ברוך הוא לתת ביתו כדי שידוע כל שלא קרב אליה. ולכן הוא אומר לו, ואתה הנה אשתך כך ולך. הנה אשתך כך ולך, ואתה הנה אשתך כך ולך, אומר הרב, סופי תיבות בגימטריה יצא לכם חן. אתם זוכרים, מלוך מצא חן בעיני השם? אז אומר גם פה, אומר, זה נתן לו הקדוש ברוך הוא חן בעיני הכל. תראו מה זה. אברהם אבינו לא סתם מגיע למקום הזה, הוא מבין, הקדוש ברוך הוא שתל אותי פה. כל אדם צריך באמת להגיד את הדבר הזה. הקדוש ברוך הוא שם אותי באיזה מקום? למה שם אותי באיזה מקום? אמר לי זה אחד פעם, למה שם לא שם אותי בכולל? אני רוצה ללמוד כל היום בכולל. אמרתי לו, ומי אמר שיהיה לך טוב בכולל? מי אמר שאתה מסוגל לשבת כל יום שלם, לשבת ללמוד? מי אמר שזה רצון השם? הקדוש ברוך הוא רצון השם שאתה תהיה באותה עבודה שאתה עובד, ומשם תקדש את שמו יתברך, ומשם תעבוד, משם תהיה שגריר של הקדוש ברוך הוא. זה רצונו יתברך. אומר, זה העניין הזה שאברהם אבינו בעצם רצה לבוא ולהוציא מהמקום הזה, להוציא מכאן קידוש של שמיים. יהיה רצון שגם אנחנו נזכה להוציא מכל מקום שהקדוש ברוך הוא שם אותנו, נזכה להוציא ולקדש שם שמיים, אמן ואמן.